אביר שמה אנחנו במסכת תומיד. פרק ג' משנה טס. מילוני שמסכת שלמים לרבי יוינה. מי שזוכו בדיוש המזבח הפנימי נכנס ונוט על הטני. זאת אומרת, המזבח הקטוירס. טוב. צריך לנקות את האפר. דישון, דישון. שומעים דישון ניקוי. ניקוי. אחר כך היו מקטירים על זה את הקטוירס. למה יש איזה... פרד נשאחי, סופרד בן ארבע. למה יש איזה הקטוירס של אתמול, נשאר לכלוך על המזבח. צריך לנקות. לא לכלוך. בסדר, אבל... זה איפה, איפה. בסדר, אבל צריך לסדר את העניינים. זה ברור. לנקות צריך. נכנס ונות על הטני. הטני, זה כלי כזה. כן. והניחו לפעול. שסבים שם את הפסולת. זה פסולת? זורקים את זה או לא? אמרת לך, שמים את זה וזה נבלה במקום. אז אני רואה שזה חדוש, יש בזה קדושה מיוחדת שזה נבלה, זה לא... רואי חויפן. רואי חויפן, ככה. יפה. עם הידיים, הרב ירשון. בהתחלה עם הידיים. בסוף... נשאר פירורים. פירורים, אבל אחרינו כבר אי אפשר... לא יכול עם הידיים, נו. מבין לזה מטטה קטן. אז כיבד את זה, שאל אותו, כבר כיבד את זה עם משהו אחר. הוא גם אומר, אני לא שמעת. כיבד במחבד, כן, הוא גם מרבד את הדשא לתוך הטן. שם את הטני ככה, היה מזבח זהב נקי. נקי. מאתמול. אמרנו. והניחו לפונוב. למה הניחו? גם שבסוף לקחו את הכל והוציאו את זה ליד המזבח. איפה הניח את זה? ליד המזבח, כן. אהה. בסוף יקחו את זה. טוב. ויוחויפן, והניחו ויוצא. מי שזוכו בדוש המנויר הזה המזבח, עכשיו שזוכו. דוש המנויר הזה להחליף את הפתילות, את השמן, לארגן את העניינים. כמו זה, גם כן צריכים את המנויר לנקות. נכנס ומוצו. שתי נירו, יש מזרוחי או יש דולקים. הרבי שמל, אנחנו דיברנו פעם, כמה פעמים, האם המנויר היה בין מזרוח ומאירב או בין סוף ונדור, יש מחלוקת. נכון. הנה הוכחה ששני נירו מזרוחים... באמת הרב אומר, באמת הרב אומר. מי זה הרב? המשוואי, הנה, רבי נובדיה, מבר תלמורה, כן, כן. סיימתם רבי נובדיה. לא, הוא מביא את זה בשם הרבי נובדיה. שמה? שמהמשנה הזאת יש הוכחה שהוא סובר שהתנא הזו למד, באמת היה ממזרח למאירב. בגלל זה אומר שתי נרות מזרחיות. אז זאת אומרת, זה שתי הנרות שצמודים יותר לכיוון האזורת. מזרח, כן, כן, כן. זה מה שהוא אומר. כן. מה הוא היה עושה? מדשן את השאר, הוא מניח את אילו דולקים במקומה. למה? למה שלא עשו את כל השבע בבת אחת. עשו הטוב ועד חמש, נירויס. אז למה יש קודם כל החליפו את הנרות ואת הפתילות של החמש? חמש. את השתיים שדלקו מאתמול אמורים להשאיר? כן. ועל מה עושים אם זה יתקבע? או, מוצון שקובו, אם הם יתקבע, מדשנון, אז גם מדשן... מחליף את השמן, פתילות? הוא מדליקן מן הדולקים, הוא צריך להדליק את זה עוד הפעם. הרבי שמעת, ממה הוא עושים את הפתילות? ממה הוא עושים את הפתילות? מבלוי, מכנסי הקויאנים, זאת אומרת, ממה זה היה עשוי מפשטן? כתוב בתורה. שכחתי. לא, כתוב כמה סוגים. משה זור. שיש משה זור תחיל, זה הגמור, וזה לא השני ושיש משה זור. זה היה הבגדים. טוב, למה זה מהחומר של הבגדים של הכהן? כן, מזה עשו את הפתילות. עשו את הפתילות. היו חסכוניים, או שזה קדושה? זה קדושה. עשו להשתמש בקדושה לקדושה. כן, לא לזרוק סתם דברים. היום בשפה... המקצועי קוראים לזה מחזור. ואחר כך מדשן את השאר. מה זה את השאר? את השתיים האלו גם כן, את השתיים בסוף. את השאר, את השניים המזרחים. את השניים המזרחים. זה רוצים הרי לעשות הבדל בין החמש לשתיים. הזרחים שזה... המנוירה הייתה גבוהה, איך עלו למנוירו? ואבן, זה כתוב גם בתויר, לא רק במנוירו. בעלוי זכו יסעמים. מה זה בעלוי זכו? הוא אומר, שאלה שם פה. עולים על מדרגות? שם מדרגות, ככה שאומר. אבל ממה המדרגות היו? לא מסולה. לא כתוב ממה. פה כתוב, ואבן הוא איזו לפני המנוירו. זה אבן? אבן. בתויר לא כתוב. אז זה לא סולה מעץ. לא מעץ, מאבן. רואים? כתוב מאבן. אבל אני לא יודע אם זה מעקב. לא? אני לא יודע, זה מעקב. הוא אומר כך, כתוב במנוחת פרק הקום עזרם, שזה היה מאבן. אבל אני לא יודע אם זה מעקב. טוב. שואלו הכהן אוימד או מיטי וסנרת. הרבי ישמעון לא עשו עבודה בישיבה. הרי באזור אלו ישבו, נכון? כתוב רק מאחי בזדוד ישבו. בטח, בטח. הרבי ישמעון, ואם הוא קצת עייף, זקן, רוצה קצת לעבוד בישיבה? שיצא לפנסיה. לא, שיצא חוצה, בחוץ, לא באזור. יכול לצאת מחוץ לעזור ולשבת. לא, הוא רוצה לשבת ולהטיב את הנהן, דבר, זה עמידה. בטח. לעמוד לשורש, לעמוד לשורש. הכהן יכול לעבוד עד איזה גיל? עמדתי שהוא רוצה. אני מתי שהוא רוצה. לוי זה עד חמישי. עכשיו את החופץ חיים יכול לעבוד גם על גיל שישי. הוא הרי ניסה תמיד לרדת מהעגלה, אם הוא יוכל ללכת את הכבש. לרוץ את הכבש. את הכבש. זה העגלה, זה היה דומה לו כמו הכבש.
הרי פעם לא היה אוטובוס, לא היה עצוב. אמרתי, אני אעמוד את הסיפור עם השיניים של האפגן. זה היה אפגן, כן. שמה? שהאפגן היה לו, היה כהן. וכתוב ברמב"ם. היה הראשים של פולביץ'. לא רק הראש, היה רוב בפולביץ', היה רוב. אחר כך הוא הגיע כאן, הוא נהיה ראש, כן, הוא היה בפולביץ'. אז לא, כתוב ברמב"ם שכהן שאין לו שיניים, אף שאין. שיניים תותבות? פוסט לעבוד, פוסט לעבוד. אז הוא השאיר לו תמיד שן אחד, אפילו שזה כאב לו. לא הוציא את זה. לא אולי, צייב זה הבטוח. אולי בזמנו המשיח... לא אמרתי, בזמנו. בזמנו המשיח יבוא, לא אולי. לא, התברר לדיאבט שבזמנו הוא לא הגיע, בחייו. בסוף הוא התברר לו, הוא האמין שהיום הוא יבוא. אז הוא לא רצה להוציא את השן, היום הוא יבוא. מה, הוא רוצה לעשות עבודה? ממש ככה. אז הוא לא הוציא את השן הזה. כך כתוב ברמב"ם, אם אין לו שניים אז הוא פסול לעבודה.